ההקדשה הזאת היא בשביל גואטה המלשין, שהוא איתכן הרבה זאב. ולא לי כיף לגדל אתכם, מהקו הראשון שלכם. אתם אנשים טובים, אנשים מכירים, אחים, אוהב אתכם בהצלחה באזרחות. לאוגוסט 9 העיקרים, למי שגידלו, בסופו של דבר גידלו אותנו. וואלה, הדבר הראשון שאני זוכר מאוגוסט 9 זה שגואטה ובאנונו באים אליי והרבל ולביג'ומבום ומזיינים אותנו מכות רק בשביל להוריד את הסיכת אבא המטומטמת הזאת. קיצר, שתהנו באזרחות, אל תשכחו שלשפוך דלי מים על ילדים זה לא איזה שבע יום כלא באזרחות, תהנו מזה ושיהיה רק בהצלחה. אוגוסט 9 העיקרי, תהנו באזרחות, אני בקרוב איתכם. גנו, באזרחות אין פורדים כפרה. וגואטה. גואטה רק שלא לחתום קבע. אין ריימים גם. יד החברת, אין. נמאס לנו כבר, אוגוסט 9, תשתחררו כבר. בהצלחה בדרך, בהצלחה באזרחות, בהצלחה לגואטה, לגלמורג, לאושרי, לאנדרי התותח, לשיטסקי, לשובל, לעוד כל אוגוסט 9, תשתחררו כבר. נמאס לנו לתכון שין גמל, אתם לא עושים כלום. תעלו פילבוקס, סיורים, לא עושים כלום. דבר ראשון, דימה הגדיר שאתה נוסע עם הסגר. זה דבר ראשון. דבר שני, כל אוגוסט 9 היקרים, אתם אנשים שאני מאוד אוהב. באמת, אתם חלק מאוד משמעותי בשירות הצבאי שלי, שאלוהים ישמור אתכם לאן שתלכו, הרבה הצלחה בחיים, פרנסה, משפחה, שתבנו את עצמכם כמו שרק אתם יודעים, במחסור גדול, מייסדים, אוהב אותכם אחד אחד. אוגוסט 9, עייפים. בשכה לאן ד... שיהיה לכם בהצלחה באזרחות. וגואטה, אני באסתי כבר מהמכות שלך. יעלים. תתחיל. אוגוסט 9, יקרים, אוהב אתכם. אני אתגעגע אליכם מאוד, שיהיה לכם כיף, תהנו, תאילנד. בסוף אתם יודעים איך זה. אני אהיה פה שנה וארבע, אתם תעבדו שנה וארבע, אני אפגש ביחד בטיול. דבר ראשון, שתדעו שאני אוהבת אתכם מאוד, ואני מאחלת לכם המון בהצלחה באזרחות. תעשו חיים כמה שאתם יכולים, ותהנו ותנצלו את כל הרגעים היפים שיש באזרחות. וזהו, אל תשכחו אבל שאני משתחררת לפניכם. מה קורה? אני אכנס לפוקוס. בסדר. טוב, אוגוסט 9 היקרים, יש לנו ברכה קצרה לאחל לכם לפני השחרור. אז ככה. לפני כעשר חודשים עלינו לפלוגה וראינו מה זה מחזור זונה. לא התפננתם ולא נחתם, אלא רק טחנתם. והנה כבר הגיע הרגע, ועוד שנייה אתם בתאילנד. תאילנד, כן. ובסוף אנחנו רוצים להגיד תודה. השנה נפלאה. תודה. טוב, ככה, אישק, שיהיה לך שחרור. דווי הוא בא לי, בני. שובל, כולם איתך, מלמעלה. גנמו, אל תשכח. אחי, מתינו, תתקלח. ומי ששכחתי, מליאנקר, אוהבים אותך. הלאה, אוגוסט 9 יקרים. זוכר אתכם שהייתם כאלה קטנים. כשהגעתם הייתם צעירים, כולם היו בשוק. לא ידעו מה זה צבא. עברו שנתיים ועשר נראה לי, אני עדיין איתכם פה, עוד שנייה אתם משתחררים. מאחל לכם הרבה בהצלחה בשחרור, שכל אחד ימצא את הדרך הכי טובה שלו באזרחות. עברו למילואים, יהיה לכם כיף, מקווה שנראה אתכם עוד בהמשך, בהצלחה, אוהב אתכם. כל אוגוסט 9 היקרים, עשיתי איתכם טירונות, הגיע הזמן שלכם וגם שלי, עם דפוק של ארבע חודשים, שיהיה בהצלחה לכולם, אוהב אתכם.